היא חשבה שלעולם לא תשוב לארץ הקסומה. ארץ עוץ קיימת רק בחלומות. החלומה מתגשם. דודו, אנחנו בעוץ, בארץ עוץ. הצטרפו אל... דורותי! בכליל! והביאו הביתה. ולב מלא דיבה, שמחה ואהבה. האגדה המוסיקלית הקלאסית עם הדמויות הבלתי נשכחות, המכשפה, הפיה הטובה, איש הפח והאריה הפחדן. וורנר ברוס גאים להציג בחזרה לארץ עוץ, עכשיו למחירה בקלטות וידאו.